יומד דף למד, אנחנו מתחילים שלוש שורות מסוף העמוד הקודם. זה הכלל היה במקדש, כל המייסך את רגליו טעון תבילה, וכל המטיל מים טעון קידוש ידיים ורגליים. מי שלם רגליים הוא צריך לשטוף אותם, צריך לקדש אותם משום ניצוצות שנדזו, אלא ידיים מה איתנה? אומר הבא בזאת אומרת מצווה לשפשף. זאת אומרת מצווה לשפשף בידו ניצוצות של מרגליים הניתזים על רגליו, שלא יוצא בהם חוץ. מה הבעיה? כי אנשים יחשבו ונראה כקרות שופחה שאין מי רגליו מקלחים מן השוטטים. וקרות שופחה אינו מוליד, ויאמרו על בניו שאינם שלו. אז כיוון שהוא צריך לשפשף בידיים, צריך לקדש את הידיים. מסייע לי לרבמי דאבא רבמי. אסור לאדם שיצא בניצוצות שעל גבי רגליו, מפני שנראה כקרות שופחה, ומוצילה אז על בניו שהם ממזרים. אומר רב פופה, צועה במקומה, הכוונה בנקב פי הטבעת, אסור לקרות קריאת שמה. האיש הזה אסור לו לקרות קריאת שמה. מברר את הגמרא איך דומה. אידה נראית, פשיטה. אידה לא נראית, לא ניתנה תורה למלאכי השרת. עונה הגמרא, לא צריכה ביושב ונראית, עומד ואינה נראית. אז זה לא נחשב מחוסה. ומה ישנה מצועה על בשרו דהיתמה? צועה על בשרו, או שהיו ידיו בבית הכיסא. הוא הכניס את היד דרך איזה חור לתוך מחיצת בית הכיסא. רבו נעמה, מותר לקרות קריאת שמע כנגדה. ורב חיסדי אמר, אסור לקרות. למה אסור? אסור לקרות קריאת שמע. ורשי מסביר שסברת רב חיסדי בגלל שכתוב כל עצמותיי תאמרנה. אז זה הבעיה. אבל משום עצם זוהמת הריח לא מפריע לנו. אז משניהם קשה על רב פופה, שרב פופה אמר שהצועה במקומה אסור לקרות קריאת שמע. עונה הגמרא במקומה נפיש זוהמה. למה? אומר רש"י שחמה היא שלא יצא לאוויר ולא להתפזר ריחה. שלא במקומה לא נפיש זוהמה. תונו רבונו נלכה בסעודה. אדם יוצא להשתין מים, נוטל ידו אחת אותו היד שהוא שפשף בה, ונכנס. דיבר עם חברו והפליג, רש"י אומר, שעה או שתיים. זאת אומרת, השיח את הדעת שלו מהסעודה, אז הוא כבר לא נזהר לשמור את הידיים. ידיים מסקניות הם. נוטל שתי ידיו ונכנס. וכשהוא נוטל, לא ייטול מבחוץ ויכנס, מפני חשד שאנשים יגידו, הוא חוזר לאכול בלי ליטול ידיים. אלא נכנס ויושב במקומו ונוטל שתי ידיו, ומחזיר התפיח את הכלי של המים, ומחזיר אותו מעל האורחים, שכולם יראו שהוא נטל ידיים. עומר רב חיסדי זה לא אמרן, אלא שהוא חוזר לשתות. שאז לא בטוח שהוא יאכל לחם. אבל בכל אופן צריך ליטול ידיים, שמה הוא יכניס לפה שלו לחם. אבל אם הוא נכנס לאכול, נוטל מבחוץ ונכנס, אף אחד לא יחשוד בו. דמידה ידיה דענינה דעתי. עומר רב נחמן בר יצחק וענו, אני? אפילו לשתות נא ממידה ידיה דענינה דעתי. אז גם בי לא יחשדו אפילו לשתייה. אומרת המשנה, אין אדם נכנס לעזרה לעבודה. אפילו טהור עד שיתבול. תוסות מדגישים שמה שכתוב כאן עבודה זה לאו דווקא. אלא אפילו לשחיטה דלאו עבודאי גם כן צריך תבילה. ותוסות אומרים אפילו בלאו עבודה רק כשנכנס לעזרה. זה ודאי, זה ודאי מדרבונון, שמה הוא יעבוד. דין שני אומר את המשנה, חמש תבילות ועשרה קידושים תובל כהן גדול ומקדש בו ביום, ביום כיפור. וכולם, כל ארבעת התבילות בקודש, על בית הפרווה. כמו שכתוב מפורש בפוסוק, וטבל את בשרו במקום קדוש. חוץ מזו, חוץ מהתבילה הראשונה של תחילת היום, חוץ מזו בלבד שהיא לא הייתה בקודש. אמנם הייתה גם בצד דרום מעל שער המים, אבל היא הייתה במקום חול. פרסו סדין של בוץ בינו לבין העם, והכהן הגדול טבל.
אומרת הגמרא, שאלו את בן זומא, תבילה זו למה? או למה? כשיש לנו הלכה, שאדם לא נכנס לעבודה, לעזרה, אפילו שהוא טהור, צריך לטבול. הוא לא נכנס בלי לטבול, למה? אמר להם, ומה המשנה מקודש לקודש? אותו כהן גדול שמחליף בגדים, שהוא מחליף מבגדי קודש לבגדי קודש, וממקום שאנוש קראת למקום שאנוש קראת, בשני המקומות, בשני הבגדים הוא עובד, במקום כזה שהוא קדוש, שמי שנכנס אליו בתומה הוא אנוש קראת. בכל אופן טעון תבילה, המשנה מחול לקודש, ממקום שאין אנוש קראת, הוא נכנס עכשיו למקום שאם הוא נכנס לשם בתומה אנוש קראת, אינו דין שטעון תבילה. זאת אומרת, בן זומא דורש קל וחומר, זה דרשה גמורה, זה חיוב דאורייתא. רבי יהודה אומר, סרח תבילה היא זו. זה לא חובה. למה? למה הוא חייב לטבול? כדי שיזכור תומה ישנה שבידו ויפרוש. זה שמצליחים אותו לטבול, זה קצת יעמיד אותו ויערר אותו לזכור. אם הוא תמה, אז הוא כבר לא ייכנס היום למקדש. הוא ימתין שיהיה לו ערב שמש. במה יקום מפלגה? עונה הגמרא, באחול לעבודה קום מפלגי. האם הוא יחלל את עבודתו לבן זומא, שזה דור הייתה מכיל עבודה? אם הוא ייכנס בלי לטבול ויעבוד, אף על פי שהוא טהור, העבודה שלו מחוללת. לרב יהודה לא מכיל עבודה. אז הגמרא מיד מקשה ושואלת, הוא לבן זומא ממכיל ואותניה? כהן גדול שלא טבל ולא קידש בין בגד לבגד ובין עבודה לעבודה, עבודתו כשרה. זה לגבי התבילה, זה לגבי הקידוש של כהן גדול. עכשיו הדין הבא, אחד כהן גדול ואחד כהן עדות שלא קידש אדם ורגליו שחרית ועבד, הוא בוודאי עבודה, ועבד עבודה, עבודתו פסולה. זאת אומרת, הקידוש שאדם ורגליים מעכב, התבילה והקידושים שהכהן גדול עושה מעבר לקידוש של שחרית לא מעכבים. אז שוב חוזרת השאלה, מה נפקא מינה בין בן זומא לרב יהודה? אלא למי קם בעשה יקום מפלגה? לבן זומא, אם הוא ייכנס בלי לטבול, קוי בעשה? הוא מבטל מצוות עשה שנלמד מקל וחומר. לרב יהודה לא קוי בעשה. שואלת המראה, הוא מהיטלי לרב יהודה, אי סברה? ואותניה, מצורע, טובל ועומד בשער ניקנור. למרות שהוא כבר טבל אתמול ביום השביעי שלו, היום, ביום השמיני הוא צריך לטבול עוד פעם. לכבוד הכניסה שלו. רבי יהודה אומר, אינו צריך תבילה, שכבר טבל מבערב. הנה רבי יהודה אומר שיש כאן אדם שנכנס ולא צריך לטבול. מחלק את הגמרא ואומרת, מה אתה רוצה? הוא כאילו טון את טיימה, שכבר טבל מבערב. כל הסיבה שהוא צריך לטבול, כדי שהוא יזכר אם יש עליו תומה. הוא כבר טבל אתמול, הוא יודע שאין עליו תומה. נו, וזה שהקשה, הוא דקורי לו, מה יקורי לו, מה הוא חשב המקשן? הוא באמת הבין שזה לא קשה. רק למה הוא בכל אופן הביא את זה? משום לקבוע אל אמיר מאחי תיאליו. הוא רוצה להקשות מרב יהודה על רב יהודה בעניין המצורע. עכשיו קראנו שרב יהודה אומר שהמצורע לא צריך תבילה, שכבר טבל מבערב. וכתוב ככה, לשכת המצורעים שהייתה בעזרת נשים, ששם המצורעים טובלים לפני שהם מכניסים את הבעונות לעזרה. רב יהודה אומר, לא מצורעים בלבד אמרו אלא כל אדם. אז מזה שאומר לא מצורעים בלבד, זאת אומרת, מפורש הוא מסכים שהמצורעים טובלים. למעלה ראינו שהוא אמר שהם לא טובלים. עולה גמרא, לא קשיא. או, זה תביל אתמול. או, זה לא תביל. זאת אומרת, רגע, אם זה לא תביל אתמול ביום השביעי, אז הוא לא יעזור לו עכשיו לטבול, לערב שמש ביי. אלא אידי ואידי מדובר על תביל אתמול ביום השביעי. עד אסך דעתי מהתבילה, עד לא אסך דעתי. כשהגמרא היא אסך דעתי, אדם שהסיח דעתו מלשמור את עצמו בטהרה, אז זה עד שלישי ושביעי ביי. דאמר רב דוסתאי בר מתון, אמר רב יוחנן, הסך הדעת? צריך אז זה עד שלישי ושביעי, אולי הוא נכנס בטעות, לא אלא מת. אלא אידי ואידי זה לא אסך הדעתי. ולא קשה, עוד תביל על דעת ביאת מקדש, הוא לא צריך לטבול למחרת ביום השמיני. זה לא תביל על דעת ביאת מקדש. אלא טבל לטהרתו, לטהר מהצרת. ביבי תימה, תני, תמחוק את המילה בלבד, וכך תגרוס. לא מצורעים אמרו, אלא כל אדם. אבל באמת המצורע שטבל אתמול פטור מלטבול היום.
רבינה אמר תירוץ שלישי, רב יהודה לדבריהם דרבנן כאמר לו, לדידי מצורה אין צריך תבילה כמו שהוא הסביר שהוא טבל אתמול, אבל לדחו הודו לי איזי מיית, זה לא מצורעים בלבד אמרו אלא כל אדם. ורבנן מחלקים ואומרים מצורה דייש בתומה, הוא רגיל לגוע בתומות, לכן הוא בחשש תומה יותר חמור, כל אדם לא דייש בתומה. אמר לו אביי לרב יוסף, נאי מרבנן דפליגי עלי דרב יהודה, והם לא סוברים שכל אדם צריך לטבול, אלא רק המצורע כבזוהים הסביר אלו. אולי הם באמת כן מסכימים שמצד הדין כל אדם שנכנס צריך לטבול, כמו שבן זוהים עוד הרש קל וחומר. והי דקטן המצורע? הם לא מתכוונים לומר שרק מצורע. הם מתכוונים כל אדם, אלא להודיעך כוחו דרב יהודה שאפילו את המצורע הוא פותר מלטבול. או דילמה, לא. הם באמת לא סומרים כמו בן זוימו. הם באמת סומרים שכל אדם שבא לאוהל מועד לא חייב לטבול מן התורה. ושיינים מצורע דדייש בתומה, כמו שאמרנו מקודם, הוא כל הזמן רגיל לגעת בתומות, לכן החמירו עליו לטבול עוד פעם. אמר לו, עונה רבי יוסף, שיינים מצורע דדייש בתומה. זאת אומרת, רבונם שחולקים על רבי דה לא סוברים כבן זומה. הם סוברים שכל אדם פטור מלטבול מדאורייתא. אמר לו אביי לרבי יוסף, תבילה זו, לפי רב יהודה אומר רשי, שזה רק בגלל שרח, חוצץ או אינו חוצץ? כמה שזה רק בא להזכיר לו על תומה ישנה, אולי אין בזה דין חציצה. אמר לי כל דתקון רבנן כן דאורייס תקון, ויש בזה הלכות חציצה. אמר לו אביי לרב יוסף, גם כן, עלי בדי רב יהודה, ביה במקצת שמה ביה או לא? האם כשרבי יהודה אומר כל אדם שבא למקדש צריך לטבול, גם אם הוא רק מכניס את האצבעות? אמר לו בעונות יוכיחו, הבעונות של המצורה שהם ביה במקצת, ותניה, מצורה תובל ועומד בשער ניקנו. היבה ילהו, מהו שיעשה בן אדם סכין ארוכה וישחוט? האם הוא גם מחויב לטבול בבוקר לפני שהוא שוחט בעזרה? מצד הבהמה זה ודאי קשר, הבהמה צריכה להיות בעזרה, בן אדם לא. תיבוא אלה בן זוימו, תיבוא אלה רבונו דפליגה לידי רב יהודה. תיבוא אלה בן זוימו, עד כאן לא מחייב בן זומה אלא לגבוי, שהוא נכנס פנימה, אבל לברוי לא. עוד דילמה גם פה, הוא יגזור דיל מעטי למשוכה, להיגרר אחר הבהמה פנימה. תיבוא אלה רבונו דפליגה לידי רב יהודה, שהם סוברים שכל בן אדם לא צריך לטבול, עד כאן לא קם רבונו נתם, בגלל דלא כעביד עבודה, הוא נכנס לעזרה לא לצורך לעבוד, אבל לא חדק עביד עבודה שהוא מבצע שחיטה, אולי לא, הם לא יפטרו אותו מתבילה, עוד דילמה לא שנה, נשאר את הגמרא בתיקו, עד כאן דף למד.